אוקיי, אנחנו בפרשת קדושים. הפרשה נקראת קדושים. קדושים, הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת להם קדושים תהיו. א', יש פה כמה דברים מעניינים. וצריך לפעמים לשים לב לפרטים הקטנים כי הם חשובים. הפרשה מתחילה שהציווי הזה של קדושים תהיו, הקדוש ברוך אומר למשה רבינו, איך תעשה, איך תהיו קדושים? דבר אל כל עדת בני ישראל. לא כמו שאתה עובר, מעביר להם את שאר המצוות ברוב המקרים. ברוב המקרים כשאתה מעביר מצווה לעם ישראל, אז משה רבינו היה מעביר את המצווה ככה. קודם היה נכנס אהרון הכהן, אח שלו. הוא מלמד אותו את כל, את מה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, הוא מלמד את משה, את אהרון. אחרי שאהרון שמע את המסר ממשה רבינו, הוא עבר לשבת על הבמה לידו, ובני אהרון נכנסו לחדר, והם שמעו את דברי תורה, פעם שנייה. זאת אומרת, משה רבינו חוזר על זה פעם שנייה. אחרי שבני אהרון שמעו את המסר, הם עלו על הבמה, ונכנסו השבעים זקנים. אחרי שמשה רבינו חזר על דבריו פעם שלישית, נכנסו כל העם. וכך, אחרי זה, מי ששמע את ארבע פעמים את התורה, זה היה אהרון, אז אהרון הביר את הדברי תורה, ואחרי זה בני אהרון שמעו ארבע פעמים, ואחרי זה הזקנים, כל אחד שמע ארבע פעמים את התורה. אבל זה היה בקבוצות, אהרון, בני אהרון, הזקנים, כל עם ישראל, מי שרצה, בא, מי שרצה לא בא. פה אומר הקדוש ברוך הוא, בציווי הזה, דבר אל כל עדת בני ישראל, כולם ביחד, אין פה... מה קדושים תהיו? מה כל כך חשוב להיות קדושים, שזה כל כך חשוב יותר מכל מצוות אחרות? אז יש בזה הרבה מאוד הסברים. אחד ההסברים המעניינים, יש מדרש שאומר שהציווי הזה של קדושים תהיו, הרי יש אחרי זה קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. אז המדרש אומר על זה, קדושים יכול כמוני, יכול שתחשבו שאתם קדושים, יש קדוש ברוך הוא ויש היהודי גם קדוש. ויש קדושה של האדם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם אלוקיכם, קדושתי גדולה מקדושתכם. לקדושה שלי אתם לא מגיעים. זה הפירוש הפשוט של המדרש. המגיד ממזריץ' לקח את אותו מדרש והסביר אותו קצת אחרת. המדרש אומר ככה, קדושים תהיו יכול כמוני. אתה יכול אפילו לקדושה כזו כמו הקדוש ברוך הוא. למה? כי קדושתי גדלה מקדושתכם. איך גודלת הקדושה של הקדוש ברוך הוא בעולם? הקדושה, להכרת שיש כזה מושג של קדוש בכל העולמות. גם בעולמות העליונים. כשהמלאכים אומרים קדוש, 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 ואנחנו מזכירים אותם בתפילה. איך הם אומרים את זה? בצורה כל כך נעלית ומעניינת. אז אומר המדרש, מתי המלאכים יכולים להגיד את זה? אחרי שאנחנו בני ישראל אומרים פה למטה. כי מי שיכול להבחין בין קדוש ללא קדוש, להבדל בין קדוש ללא קדוש, זה רק אנחנו פה למטה. בעולם הזה שלא רואים את הקדוש ברוך הוא כל כך. ובכל אופן עושים את זה. בכל אופן קיימים מצוות. אנחנו מגלים את הקדושה של הקדוש ברוך הוא בכל העולמות. אז קדושתי גדלה מקדושתכם. וזה מה שהקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבינו. הנושא הזה זה לא תלוי רק לצדיקים. זה לא עבדה של צדיקים. לא רק אהרון הכהן, לא רק בני אהרון. כל יהודי, אין בזה הבדל. בין אחד השני, לכן את המצווה הזו, את הציווי הזה, כל אחד בקטע שלו יכול להכניס קדושה בעולם. כל אחד בצורה שלו, בכוחות שלו, ביכולות שלו, יכניס קדושה לעולם. ובקדושה שלה, שאנחנו כולנו נכניס בעולם, תתגלה הקדושה של הקדוש ברוך הוא, שהעולם הזה הוא מקום קדוש, וארץ ישראל זה ארץ הקודש, ועם ישראל זה עם קדוש, וכשנכניס את כל הקדושות האלה, קדושת הארץ וקדושת העם וקדושת התורה, נגיע לגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן.